נסתפנו כאן לחיזק והאמונה במשיח, בביאס המשיח, ושהמשיח כבר נמצא עמנו. רק רציתי להביע שזכיתי שאייצג את קהילת קרן הייטס, כאן ציווה שמש הברוכה, הנמצאים כאן ברוח להשתתף עם כבוד הנסופים כאן באורץ, אשר איני השם אלוקיך בו, מראשיס השונו ועד אחיס השונו, אז אני המייצג את קהילת קרן הייטס המכריזים את זה, כאן בארץ הקודש, רוצה לסיים בטוב, יחי אדוננו, מורנו ורבנו, מלך המשיח לעולם ועד. תודה. כבוד הרב מרלו שליטה, שזכיתי לקבל את פניו בשדה התעופה, ותודה וברכה מיוחדת בשם רבני חב"ד ובשם ועד רבני חב"ד על המאמץ הגדול שהוא הגיע ועשה על מנת לבוא ולהשתתף בשמחה, בהתוועדות הזאת. מי כמוני יודע שהייתי שותף איתו בלבטים, ומי כמוני יודע על החלטתו הגיבורה והנועזת על מנת להביא לימות המשיח. זוהי אך ורק כוונתו. אני מכיר אותו כאיש אמת, איש שאינו שייך לפוליטיקה. מה הוא אמר לנו? דבר הלכה. איזה דבר הלכה שמענו מהרבה במשך שנתיים וחצי האחרונות? יחי אדוננו מורנו ורבינו מלך המשיח לעולם ועד. מוריי ורבותיי, מי שלא יודע, הרב בוטמן מגיע מיוחד מאמריקה, מניו יורק, מייצג את הקהילה היהודית בכל ניו יורק להשתתף עמנו כאן. הרב בוטמן, בבקשה. רבות התלבדתי אם לקבל את ההזמנה להשתתף בכינוס זה. הסיבה השלילית הראשונה הייתה ציבורית כללית. אתם כבר חגגתם את סיום הרמב״ם, אבל אנחנו קצת מפגרים, ואנחנו חוגגים את סיום הרמב״ם העולמי בעזרת השם בעוד 4 ימים ביום חמישי בערב. והסיבה השנייה, פרטית רפואית, שאולי הטלטול יהיה קשה מדי. שאלתי את הרב של קראון הייטס, הרב קלמן מרלו זלזן גזונט, ובלב ליבי קיוויתי שיגיד לי אולי הפעם תשב בבית. אבל הוא ענה לי בפשטות, תשאל את הרבה, על ידי האיגרות קודש. עשיתי כמו שהרב ציווה לי, כתבתי מכתב לרבה מלך המשיח, שמתי את המכתב באיגרות קודש, והרבה ענה תשובה חד משמעית וברורה. נהניתי לקבל מכתבם בו כותבים על דבר התוועדות יחד וכינוס צדיקים, ועמך כולם צדיקים. כשאני מסתכל הערב, אני בטוח ואני יודע למה הרבה מתכוון. אשי לסרום, רנושי ואנושי ואתה.